מעברך לא במה יבורך, זה הילד שאל המלאך. מעברך לא במה יבורך, זה הילד שאל המלאך. ורח לו חיוך שכמוהו כאור, ורח לו עיניים גדולות ורואות, לתפוס פן כל פרח וחי וציפור, ולב להרגיש בו את כל המראות. בפורים עוזי התחפש לחייל. כבר מהגן ראינו בו ילד יוזמתי, אחראי, עם מלא עוצמות של עזרה לחברה. הוא אמר שהוא רוצה להיות כמו אבא שלו, חייל. עוזי הכרתי בי"ב במיוחד, כיוון שקבענו ללמוד שעות נוספות לקראת בחינת הבגרות, כך שהיה לנו שעות רבות ביחד. לאט לאט התוודעתי לטיפוס של מנהיג, בחור עם הרבה רצון לשרת את המדינה בצורה הטובה ביותר. עוזי יגיע ביהדותו בצורה בלתי רגילה, לא התבייש במה שהוא חשב ואמר, למרות שלא תמיד הדעות שלו היו פופולריות, כמו שאומרים בקרב החבר'ה. הוא לא הסתיר אף פעם את רצונו ללכת לגולני ולהיות לעשות שירות משמעותי כלוחם, תמיד באמצע החבורה, באמצע מי שמנהל את כל החבורה, מי שבמרכז כל הכיתה, ככה נעלם לו פתאום, הוא הותיר חלל גדול. מעברך לא במה יבורך, זה עלם שעל המלאך, וברח כי ידיו אלמודות בפרחים, הצליחו גם ללמוד את עוצמת הפלדה. לקראת הגיוס של עוזי, בכל הזדמנות שהיינו נפגשים, אז הוא היה בא ומתייעץ. ברוך, מה אתה חושב? לאיזה יחידה ללכת? אני אלך לסיירת מטכ"ל, אני אלך לצנחנים. תמיד אמרתי לו, עוזי, אם זה מה שאתה חושב לעשות, שאתה רוצה להיות חייל קרבי, קודם כל תאמין בזה, וראיתי באותה אמונה בזה. הוא הושפע המון מאבא שלו ששירת בצבא, שירת בצבא שנים. מבחינתו הצבא זה מטרה, וזה העתיד שהוא הולך לבנות לעצמו. ואני זוכר שעוזי בא לבה"ד 1 להצטרף לאיזשהו תרגיל לשבוע, ואני כולי גאווה, מטייל עם אחיין שלי, ולכל יום אני מספר, זה אחיין שלי, הוא גולנצ'יק, זה אחיין שלי, הוא גולנצ'יק. לוקח אותו לרחבת המסדרים, אני אומר לו, טוב, זה המקום, בעזרת השם תגיע לכאן. נגיע לבקר אותך בטקס קורצינים, נזכה לראות אותך כאן. ואני גאה באחיין שלי, גאה בו. אי אפשר לתאר את הגאווה שאני רכשתי ואני רוכש לו. לצערי יצא לי לחוות כמה מקרים כאלה בצבא. שאתה רואה משפחות של חללים, בעולם לא מתאר. בעולם לא חלמתי שזה יהיה בבית שלי. אין לך שום מושג מה קורה שנייה אחרי. לא באותה שנייה. הוא לא רצה משהו אחר, הוא רצה להיות לוחם. אמא, מה את אומרת? אמרתי לו, עוזי, אני לא רוצה שתהיה לוחם, אני פוחדת. אמא, מה יש לך לפחד? עוזי, אלוהים ישמור, אתה יודע שאנחנו במדינה שרק מלחמות. לא, אמא, את מדברת שטויות. אני חייב לשמור על המדינה. אם הרבה הורים ידברו כמוך, מי ישמור על המדינה הזאת? עוזי, תחשוב. וללא ידיעתי, הוא הלך והתייעץ הרבה עם ברוך מה לעשות. אני מדבר רק עם ברוך. טוב, תדבר עם ברוך. וככה זה השתלשל והשתלשל, והיה לו חבר
שכל הזמן אמר לו גולני, גולני גדוד 12. הוא לא רצה גדוד 12. גם לא מכבודו היה לדבר על גדוד 12 או 13, הוא דיבר רק על גדוד 51. אני באופן אישי לא רציתי לעשות לו מסיבה. אני לא האמנתי במסיבות. עשיתי זוהר, הבאתי פה רב. המשפחות משני הצדדים היו כאן. היה באמת ערב מאוד מיוחד, הייתה בו קדושה. הרב נתן לו שקל, עטוף בנייר כסף. אמר לו, עוזי, כשאתה חוזר, תחזיר לי בבקשה את השקל. לצערי הרב לא ראה את השקל, כי עוזי לא חזר. יום למחרת עוזי התגייס, 21 לנובמבר 2004. היה לי מאוד קשה להיפרד ממנו. הייתה לי תחושה מאוד קשה להיפרד ממנו. אפילו אין לי תמונה שנפרדתי ממנו. הוא התגייס, הגיע לאן שהוא הגיע, מבסוט ושמח, הוא לא ראה משהו אחר, הוא רצה רק את גולני. הוא היה חוזר כל 3 שבועות בערך. מבסוט, שמח, מספר, חוויות חבל על הזמן. וככה הלאה במשך 7 חודשים. ב7/6 נסענו עם ברוך וכל האחים שלו וחלק מהאחים שלי. נפגשנו בטקס קומטה, שזה היה היום האחרון שלו כמעט בצבא. קיבל את הקומטה, היה מבסוט, שמח, סיים את המסלול, חבל על הזמן. לצערי היום השחור הגיע, למרות שבהיותו יום רביעי היה צריך להיות לנו יום מאוד שמח, כי היינו צריכים להוציא ספר תורה מצד הסבא והסבתא שלי, והיינו מוכנים ומאורגנים לשמחה. אבל עוזי ביטל את הכל. הספר תורה לא יצא, כי במקום ספר תורה עוזי נהרג. ב-29/6 קמנו עם תחושה, אני והבת שלי, מאוד קשה, שמשהו הולך לקרות. מה? לא ידענו. לא ידענו מה. מועקה מאוד קשה. הוא דיבר איתי ב-12:15 בערך. אמא, אל תדאגי, הכל בסדר, הכל 100%, אין לך מה לדאוג. אמא, איפה סיוון? סיוון לידי. כי היא הייתה סטודנטית. טוב, תני לי אותה. דיבר עם סיוון, והוא אמר לה, אל תגידי לי, אמא, יש חדירת מחבלים, מדברים על חטיפה. באותו יום של 29/6 המקולל. יום רביעי. והלכתי לעבודה, אז עבדתי בחנות של בגדים, והתחושה הייתה קשה. אני מטבעי שיש לי פחדים, אני מדחיקה אותם, אני מעדיפה לא להתקשר, אני מעדיפה לא לדעת. לצערי סגרנו את החנות, מקישים בדלת, אנחנו לא פותחים, כי החנות סגורה, רוצים ללכת הביתה. הלכו לחברה שעובדת בגלי, ואמרו לה, את מכירה את ג'וליאט? כן. היא נמצאת בעבודה? כן. טוב, היא באה, פתחתי לה את החנות, מה קרה? נכנסו אחריה, לצערי, המודיעים, קציני העיר. את אמא של עוזי? כן. עוזי נהרג בפעילות מבצעית בהר דוב. מה פתאום? עוזי נהרג בפעילות מבצעית בהר דוב. ואז עולמנו התהפך, החיים שלנו השתנו בן רגע. יש חיים לפני ויש החיים אחרי. ואנחנו חיים היום בחיים שאחרי. לי קוראים עוזי, מחר אני כבר לא אהיה בחטיבת גולני. מחר אני יוצא כבר מפה, אני הולך לקדימה לחיים האזרחיים שלי בעזרת השם. קדימה? הכי גר בקדימה. יש לי 207, זה נראה הרבה. נראה במילה אחת, אמא, אני מתגעגע לך. עוזי לא עשה מסיבת גיוס, הוא לא יצא אחר כך עם חברים, הוא היה איתנו פה בבית. סידרנו ביחד את כל מה שהיה צריך לסדר. ויום למחרת, טוב, נוסעים לבית החייל. אני חושבת שהדמעות שהזלנו שם זה לא הדמעות רגילות שכל משפחה שהבן שלה או האח שלה מתגייס. זה היה דמעות שאולי הרגשנו לקראת מה אנחנו הולכים.
הוא עלה לאוטובוס, ואני לא אשכח את התמונה הזו שהוא מסתכל מהחלון עם משקפי שמש ועושה לנו עם היד שלום. כאילו, זה בעצם מבחינתי זה היה השלום האחרון של עוזי. ואז כל יום חמישי, כשהוא היה חוזר בימי חמישי או שישי, אז הייתי הולכת להביא אותו מתחנה מרכזית. לא הייתי מוכנה שהוא יחזור באוטובוס, או שבבוקר הייתי קמה בשבילו אם היה צריך לקחת אותו, שזה קרה אמנם פעמים מעטות, ולפעמים הוא היה מסתדר במוניות, אבל כאילו שמרתי עליו מכל משמר, ולא רציתי שהוא ייסע באוטובוס שיתאמץ, שירים כבד. היה חשוב לי להגן עליו. ואז הגיע יום המקרה. זה היה יום רביעי, שמבחינתי מאותו יום, יומי רביעי הפכו בעיניי למקוללים. ובסביבות 11:30 עוזי מתקשר אליי לפלאפון, ומוזר לי, בחיים הוא לא התקשר בשעות כאלה, תמיד זה היה ב-9-10 בלילה כשהם יכלו לדבר. והוא אומר לי, מה המצב אחותי? אמרתי לו, בסדר, מה קורה? אז הוא אומר לי, טוב, אל תגידי לאמא, יש פה חוליה של 5 מחבלים, אנחנו בהר דוב, אבל אל תדאגי, אני סיימתי כבר את השמירות שלי, את הסיורים, סליחה, אני עכשיו בשמירות למעלה. טוב, מה זה אל תדאגי, הכל בסדר, אבל כן. ב-4:30 אני רואה בטלוויזיה שיש איזשהו מסוק שמפנים או שהלך לפנות, לא יודעת בדיוק מה הוא עשה שם. ואז אומרים שיש תקרית בצפון. טוב, באותו רגע חבר של עוזי ליאור מתקשר. סיוון, תגידי, שמעת משהו מעוזי? אמרתי לו, לא, למה אתה שואל? לא יודע, יש לי הרגשה לא טובה. אמרתי לו, לא, מה פתאום, עזוב שטויות, יש שם משהו בצפון, אבל לא נראה לי. בסביבות 9, אבא נכנס מהקניות, ואני רואה על הפנים שלו שהוא שבוז, כאילו גם הוא מודאג, אבל הוא לא משתף. טוב, הוא התחיל להרים את הקניות, אני בדיוק סיימתי לשטוף את הבית, ירדתי לרוקן את האשפה. מזמינה מעלית, ואז אני שומעת איזושהי רקיעה. אז אם אצל כל המשפחות האחרות הם שמעו את הנקישה בדלת, ומבחינתם איזו שבעצם עשתה את החיים שלהם לאחרים, אצלי זה הרקיעה שברגליים. מסתובבת חזרה למעלית, ואז בעצם נופל לי האסימון. מסתובבת אליהם חזרה, ואני זו שמודיעה להם, לא הם מודיעים לי. אני אומרת להם, באתם למשפחה של עוזי? מסתכלים עליי, לא מבינים מאיפה יצאתי. אומרים לי, מי את? אמרתי להם, אחותו. תופסים אותי חזק, טוב, תהיה חזקה. מהמשפט הזה בעצם הבנתי את הכל, לא הייתי צריכה שהוא יגיד. הכניסו אותי למעלית, צעקות, בכי. אני לא, כל פעם במהלך השבעה אמרו לנו, תהיו חזקים בשביל ההורים, אין מה לעשות, חייבים להמשיך. אז נכון, כולם ממשיכים את החיים, גם אנחנו. השאלה איך ממשיכים אותם. אני התחתנתי מאז, נולדו לי 2 בנות, שלצערם ולצערו הם לא זכו להכיר אחד את השני. אבל אני חושבת שבגלל השמחה שיש לעוזי בפנים, רק בגללה אנחנו ממשיכים את החיים. גדוד 51 בפיקודי היה במשימת הגנה בהר דוב. אנחנו היינו במוצבים, הדס שנמצא מאחוריי, דליה שאנחנו נמצאים בו, וגלדיולה מצפון. ב-28/6, שעות הערב הראשונות, אור אחרון, תצפית במוצב הדס שמאחורינו, זיהתה 3 מחבלים שחודרים מדרום לקו הכחול. הקפצנו את כל הכוחות, נערכנו בהרבה מערבים וכוחות להכיל אותם ולפגוע בהם. וכלל המוצבים היו במוכנות לספיגה של ארטילריה, מרגמות וטילים. במהלך 24 שעות מאז החדירה לגזרה ועד המגע עם המחבלים, היינו פה בכוננות של ספיגה וטילים. החיילים היו במתח מן הסתם, גם המפקדים, לקראת מגע. עוזי והחיילים מהפלוגה שלו שהיו חיילים שזה עתה סיימו את
שלב ההכשרה שלהם, את הטירונות והאימון מתקדם. חצי שנה בצבא, היו פה פעם ראשונה בקו מבצעים. ואחד הלוחמים ששמר בעמדה חשש. הוא הביע את החשש שלו להיות בעמדה לבד. עוזי, שכנראה היה אמיץ ומתנדב, החליט לעלות לעמדה, לשמור איתו, להקנות ללוחם ביטחון ולהיות איתו ביחד. ובזמן ששניהם היו בעמדה, התרחשה התקלות למד"א בוואדי, ושני טילים מיד פגעו בעמדה, כשעוזי נפגע מיידית. אני חושב שבהתנהגות שלו ובמה שהחבר'ה מספרים ומה הוא היווה בתוך המחלקה, אז אני מתרשם שהיה פה בחור צעיר, תוסס, אוהב את החיים, שובב, מאוד חי, אמיץ, חבר אמיתי. הייתה בו התלהבות, והוא היה הרוח החיה במחלקה ובפלוגה. וזה אך טבעי שכשחייל אחר חושש, אז הוא לוקח את הנשק, את האפוד, ועולה לעמדה. כל חייל יודע שביום ראשון, קוראים לזה שביזות יום א', היינו עולים לאוטובוס מבנימינה. עוזי היה דואג שכל הטיולית תהיה על הרגליים, תשמח. תמיד היה מסתכל על החלקים היפים שלהם, פחות על הלחץ, על העצבים, על כל מה שהלך מסביב. אני חושב שהדבר שהכי יחזור פה, זה כל מה שכולם אומרים, זה השמחה שהייתה לו. זה החיוך כל בוקר שאתה יוצא החוצה ורואה אותו עומד בשלשות עם איך שהוא רואה אותי או איזה אחד מהמפקדים יוצא עם החיוך שלו, מסתכל עליך. אם זה במסעות ואם זה בתורנות מטבח, זה החיוך הזה שלא יורד מהפנים. ומה שהיה מיוחד בו זה שתמיד ידעת מה עובר עליו. אם הוא היה שמח, אז היית רואה שהוא שמח. אם הוא היה שבוז, אז היית רואה שהוא שבוז. כאילו הוא בן אדם, כאילו שהיית מסתכל עליו והיית רואה מה הוא מרגיש. ומה שהיה מיוחד בו, שלא משנה מה, תמיד הוא היה שמח. אני זוכר כל לילה, הוא היה מתחיל את השירה הלילית שלו. היה מתחיל עם מקהלות ושירים וצעקות ובלגן, והייתי אומר לו, עוזי, כמה אתה יכול לשיר? תרגע קצת, תנוח קצת, לא היה לך יום מעייף, החום, הזה. די, תפסיק כבר עם השירים האלה. אז הוא אומר לי, אין, אתם לא מבינים מה קורה לי בגוף, אני מאושר, וזה הגיע למצב כבר שראיתי את עצמי באחד הלילות כבר שר איתו ומשתולל איתו והכל ביחד. כל פעם הוא היה מגיע יום ראשון, כולם היו ישנים, עייפים. איך שעוזי היה מגיע, כולם פתאום מתעוררים. האופטימיות שלו גם כל הזמן, היה מדרבן אותך, היה אומר לך זה יעבור. זהו, השמחה שלו באמת זה משהו שלא יישכח. אם הייתי רוצה לאפיין את הכיתה הזאת, אז היו כמה חבר'ה שהם היו הנקודת עוגן בכיתה. שתמיד ידעתי שלא משנה מה יהיה, יש אותם, ועליהם אפשר לסמוך אם צריך בקרב. ועוזי היה אחד מהקבוצה המובילה הזאת, שאני יודע היום להגיד, וגם אז, שאם לא היה מפקד לכיתה הזאת, הקבוצה הזאת של 4 אנשים, 5 אנשים, היו לוקחים את הדברים בידיים וממשיכים ומובילים. עוזי, אני זוכר אותו בתור זה שהוא היה מנהיג, הוא תמיד היה במרכז העניינים, תמיד הוא היה מושך את החיילים אחריו. אמרו לי פעם שמנהיג טוב נמדד בהיעדרו. ובעצם העובדה שאנחנו פה 6 שנים אחר כך, ועדיין אוהבים אותו, ועדיין מדברים עליו, ועדיין זוכרים איך כולם היו נמשכים אליו, זה אומר משהו.
זו הייתה חדירה של מחבלים שחצו, ועכשיו כל ההר במתח, בכוננות, צריך תגבור, והעלינו את הכיתה למעלה, ואז בעצם הכיתה של עוזי עלתה למעלה, וזאת הייתה הפעם האחרונה שראיתי אותו, כי אני הלכתי למוצב אחר. מ"פ מכנס ח' פלוגתית, אומר זיהו חדירה במקם של שני גופים, אנחנו מוקפצים, מקפלים את אוהלי סיירים, ויש לי איזה משפט אחרון ככה שעוזי אמר לי, כולם באימון מורלים ומה, ורק בסיס ורק שטח ורק אימון, אז האדרנלין ככה יצא ממנו, הוא אמר לי מוטי, צעק, אני אוהב אותך. וזה ככה איזשהו משפט אחרון ששמעתי ממנו. היו שמועות שכנראה 1 מנובמבר 4 נהרג. זה היה כואב, וזה היה ברגע ששמענו שזה עוזי, זה היה מין הלם מוחלט שלא יכולנו לדבר, לא יכולנו לעשות כלום באותו רגע. ידענו ידענו שאנחנו מגיעים לגולני, וידענו שאנחנו בגדוד 51, וידענו שיכולים להיהרג חברים במהלך השירות, שזה משהו שכולם יודעים וכולם לא מפחדים לדבר עליו, כי זה משהו אבל היינו בשלב כל כך ראשוני, שעוד לא ידענו מה זה להתקל בדבר כזה, לשמוע שם של חבר שלך, שם של בן אדם שאתה אוהב נהרג. אני כל לילה הייתי מסתובב בפלוגה, בלילות, בודק שהכל בסדר, שחיילים ישנים. ונכנסתי לחדר, ועוזי לא ישן. וכרגיל, אבל ראיתי על הפנים שלו שהוא קצת... זה לא שהוא לא ישן בגלל שהוא שמח או משהו, קצת משהו הטריד אותו, אז לקחתי אותו החוצה ודיברנו וזה. והוא סיפר לי שהוא חלם שקורא לו זה שהוא נהרג בתאונת דרכים, וקורא לו איזשהו משהו, ואמרתי לו, עוזי, שטויות, אל תתייחס לזה, זה אנשים חולמים ואין מה... ותמיד היו אומרים לי גם שמי שחולם שקורא לו משהו חס וחלילה, אז הוא זוכה לחיים ארוכים, באיזשהו מקום הוא הרגיש שכנראה משהו לא בסדר, שמשהו כנראה הולך להשתנות. עוזי זה כמו היה הנשמה של הפלוגה, זה כאילו לקחו לנו את הנשמה ופשוט ריסקו אותנו. והתחלנו להבין באמת מה זה. מה זה להיות לוחם בגולני, מה זה לאבד חבר. אני זוכר שהתחילה התקפה על המוצב. אני זוכר את הרמקולים שואגים יציאה, נפילה, יציאה, נפילה. ואנחנו כולנו רצים, היה את החבר'ה בעמדות, 3 חבר'ה בעמדות. כל החבר'ה של המוצב רצים לתוך הצוללות, מגיעים לצוללות. אחרי כמה רגעים נופלים לנו פצמ"רים בטירוף, כל הצוללות מלאות עשן. וגילי, שגם כן, שהוא היה איתו בעמדה בנטע, מגיע מהכניסה של הצפוני, צועק, עוזי נפגע, עוזי נפגע. אני זוכר אני קם עוד פעם אל עוזי, מנסה עוד פעם לבדוק משהו ואני יותר מדי מה לבדוק. אז היה כזה שקט באותו רגע. אנחנו יושבים שם, חוטפים טילים, ומחכים שזה ייגמר.